היוש יפות שלי, מה עניינים? יום חמישי, אחר הצהריים. אני בפקקים הקשים צפונה, אני בדרך לרעננה. אני הולכת להעביר סדנת טיפור ביום הולדת של צופה שלי בשם נועם. ואני ממש מתרגשת ואני ממש שמחה ככה להתחיל את הסוף שבוע עם סדנת איפור איתכם, איזה כיף. ועוד סיבה שאני ממש מתרגשת זה כי זו פעם ראשונה שאני מצלמת לכם בבלוג סדנת איפור שאני עושה. אני עושה הרבה מאוד סדנאות איפור ומזמינים אותי המון לימי הולדת ולבת מצבושים ולמסיבות רווקות ובכלל לכל מיני דברים כאלה. ואף פעם לא צילמתי את זה, תמיד רציתי, תמיד חשבתי, אף פעם לא הספקתי, אף פעם לא עשיתי את זה באמת. ועכשיו זה פעם ראשונה שאני הולכת לצלם לכם סדנת איפור, אז אם בא לכם לראות איך זה נראה מאחורי הקלעים, אז ברור שתמשיכו לצפות. נועם, שבא לקחת אותי מהאוטו. מאמי, איזה יפה. תודה. עשינו כבר, אבל זה עכשיו בשביל המצלמה. נכון. מאמי. זה מה שקורה עד שמתחילים. יש לך אור רגיל, הוא שמן רק באזור של האף. שזה בדרך כלל, שכאילו הייתי מגדירה אותו מעורב, אבל כי בדרך כלל אור, אתן יודעות מה זה אור מעורב? כן. שזה, כן. אור מעורב זה אור שהוא רגיל במסגרת שלו, והוא שומני באזור החוץ. שזה כאן, כאן, פה בדיוק ופה בסדר. אצלך כאן יבש משום מה, גם כאן יבש. ורק האף והמסביב הוא נוטל שמנות, אז הוא מעורב לייב. כאילו לא לגמרי מעורב, גם מעורב. אני ממש הלוחשת לאור. וואי, איזה ריח טוב, אני קורא כזה. כן, זה של אלינה מהסיד, נכון? הוא מריח כמו מלון כזה. וואי, אני מתה על זה, מלא. זה סיסי קרים. אבל הוא ירוק כי הוא מנטרל אדמומיות. עכשיו, זה מוצר פלא. מי פה אדמומיות? סיסי זה בעצם מתקן גוון, מתקן את הגוונים של הפנים. מה זה מתקן? כאילו אם יש לכם... יש לך תהליך אדמומיות למשל, אז הוא יתקן את האדמומיות. זה כבר שיבה, שומני, אדמומיות. אוי, באמת, זה נראית שונה כאילו. כן, זה עושה לך פחות אדומה. לומדים איך לעשות הערות והצללות, תקשיבו. ואז בעצם אנחנו מניחות ברונזר ממרכז האוזן, אוקיי? פחות או יותר מהמרכז, לכיוון השקע של הלחי, אוקיי? השקע הוא בערך כסי, חזק אבל, אתן רואות? אצלה השקע הוא טיפה נמוך. אבל אני רוצה, בגלל שאני רוצה להרים את הפנים קצת, אז אני אעשה טיפה יותר מעל. אני לא אעשה כאן כי זה יפיל את הפנים. ואני עושה ככה, בתנועות כאלה, מהאוזן ממש לכיוון מרכז הפנים. עוד מקום שאני שמה, כבר אני אראה לכם. הנה צד שני אני עושה אותו דבר. וואי, איזה יפה לך קרין. וגם כאן הייתי שמה קצת. אז מאמי אלי, מה זה כיף? יום לי, תודה שבאת. ממש, בכיף. ואם את, you know, באיזה סיטי אני, אז תבואי לבקר אותי. בסדר? באמת. חיים. היה כיף ממש. יום לי. שבת בבוקר, שבת אחרונה לפני החג, שבעצם הוא מחר ומחרתיים, ראשון שני. אני, מיילו, אמא ואמא שלי, a.k.a. סבתא, באנו להעביר את הזמן ב-Yes Planet. אמא מוציאה אנרגיה פה מסביב, בג'ימבורי ובהפעלות, ואני לא יודעת איפה היא עכשיו מסתובבת עם סבתא במתקנים, כמו שבטח תוכלו לראות. ואני פה עם מיילו שגם מאופנת קצת מכל מה שקורה כאן מבחינת תאורה ודברים כאלה ובמסכים. צ'ופ צ'ופ!
צ'ופ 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 אתה מאופנת? צ'יפ צ'יפ אני באה אלייך. סוכתי, אז עוד ולוג של משפחת הרסוב הגיע לסיומו. אם אתם עדיין לא רשומים לערוץ, אז תלחצו פה על סאבסקרייב בתחתית הסרטון. תעקבו אחריי בכל המקומות שאני נמצאת בהם ברשת. אם הייתם בסנאפצ'אט שלי, מורן קו תחתון תרסוב, אז הייתם יכולות לראות מאחורי הקלעים של כל מה שקרה פה, והייתם יכולות אפילו לפגוש אותי ב-Yes Planet. אז תצטרפו למשפחת הרסוב בסנאפצ'אט שלי, גם באינסטגרם, גם בפייסבוק, ובכל המקומות שאני נמצאת בהם ברשת. שיהיה לכם המשך שבוע מהמם. נשיקות, ועד לסרטון הבא. ביוש!